שלום לכולם. אנחנו חייבים להסתכל ולהתבונן היטב בדבר המדהים הזה שנקרא פרשנות. בכל רגע ורגע היום אתם ואני וכולנו חשופים לכך שכל אחד אומר מה שהוא חושב, הוא יכול להיות מכל תחום כמעט יש לו איזושהי דעה. ובמיוחד באזור הביטחון, ובמיוחד באזור הכלכלה, וגם באזור החברה, וגם באזור הדת. כל הפרשנים מתפרנסים היטב. אז מה הבעיה עם הפרשנים? הבעיה עם הפרשנים היא שהם בעצם לא מסוגלים לעשות שום דבר חוץ מאשר ללעוס את העבר, ולנתח אותו לפי איזשהם אמות מידה שנחשבות ביניהם כחכמות. אבל האמת היא שהחוכמה שלהם היא חוכמה שלאחר המעשה, ואין לה שום סיכוי להיות רלוונטית לעתיד. מכיוון שכל החכמים למיניהם, כל אלופים בדימוס, כל הפרופסורים לא ידעו לנתח כלום. כל ההיסטוריה מראה עד כמה הפרשן לא ידע לומר כלום איך לעשות. אף פרשן לא ידע שברית המועצות התמוטט, אף פרשן לא ידע את האביב, מה שנקרא אביב הערבי, אף פרשן לא ידע על דאעש, אף פרשן לא יודע מה יהיה מחר. אבל אנחנו שרוצים לדעת מה מחר, לא עושים את החוכמות מן העבר. ואז למעשה אנחנו מקבלים בלבול גדול, ויוצא יותר מכל דבר אחר שאנחנו מקבלים הרגשה נואשת. כי הפרשן כל הזמן מסביר למעשה כמה לא יהיה. מכיוון שהוא עצמו לא יודע מה לומר על העתיד, אז הוא מנסה להיות חכם וליצור תמונה שחורה מהעבר. אבל אנחנו יודעים שכל הבלתי צפוי הוא מופיע והוא משפיע הרבה יותר מהצפוי. כל מה שהפרשנים יודעים זה ללעוס את העבר ולגרום לנו, וגם הם הרבה פעמים חוטאים מזה, להסיק מסקנות על העתיד. מאוד הייתי רוצה להגיד לכם, בואו לא נקשיב להם בכלל. אבל האמת היא שזה מעניין. האמת היא שאנחנו רוצים מאוד לדעת פרטים. אז מתוך הדברים הללו אנחנו מקשיבים. אבל צריך לסייג את הדברים שלהם ולהבין שמדברים רק מידיעת העבר. צריך לסייג את הדברים שלהם ולהבין שלהקשיב להם פירושו לא להתמודד עם הווה ולא לחזות עתיד. פירושו להשקיע זמן בדברים שבסופו של דבר משאירים אותנו מלאים דאגות ומרוקנים מיצירתיות. כי ככל שאני מקשיב לאדם אחר על דעות מסוימות, יש לי פחות זמן לחשוב ולייצר איזשהו חידוש בתובנה העצמית שלי, בין לגבי חיי בחברה הגדולה, ובין לגבי האופן שאני מתמודד בו כיחיד, כזוג או כמשפחה. יוצא מכך שאם אנחנו מבינים שאף אחד לא יכול לחזות את העתיד, ולמעשה הפרשנים וגם אנחנו נוטים לחתוך ולאבד כל פעם בפוד פרוססור בתוך המוח שלנו את העבר לחתיכות ופרוסות, אנחנו למעשה יכולים לבנות הווה. אנחנו יכולים לבנות כעת מציאות יותר טובה. מציאות שבה אנחנו מחוברים בחלק החיובי שלנו, בחלק האופטימי שלנו. אנחנו לא חייבים לקחת את דברי הפרשנים ולהפוך את ההווה שלנו לאומלל כדי לנבא עתיד עוד יותר שחור. הפוך, בואו, תציעו אחד לשני משהו טעים לאכול, תעשו איזה שקשוקה, תשתו משהו ביחד ותחשבו כמה טוב כעת. בואו לא ניתן לאחרים שמתפרנסים מהעבר הרע לקלקל לנו את ההווה ואת העתיד הטוב. להתראות.